היי, תודה שהצטרפתם אליי. בואו נראה איך אנחנו עושים מתכון שווה במיוחד. תישארו איתי, תראו אותו עד הסוף, תהנו. אהלן, היום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו עושים עוגת שוקולד וגבינה אפויה עם דפי שוקולד מקושטים. זאת עוגה מקסימה, עוגה טעימה, עוגה קלה, עושים אותה ממצרכים ביתיים, לא צריכים קערות מיוחדות, אפילו לא מיקסר. מאוד כיף להכין אותה, אני לימדתי אותה כאן באחד הסדנאות שלי ועכשיו אני רוצה להראות לכם איך עושים את זה. בואו נעקוב אחרי מה שאני עושה. העוגה באמת פשוטה, אבל השוס שלה זה הקישוט שאליו נגיע יותר מאוחר. אז כרגע מה שצריך זה לקחת שוקולד מריר, שוקולד איכותי כמובן, תמיד אנחנו משתמשים בשוקולד איכותי, ואני הולכת להמיס אותו עם חצי כוס שמן, ואני יכולה לעשות את זה במיקרו, אז אני הולכת עכשיו למיקרו להמיס לנו את השוקולד. טוב, אז המסנו את השוקולד עם שמן, השוקולד מאוד מאוד דליל, זה בגלל השמן, אז זה בסדר. אני אעביר את זה לכלי קצת יותר גדול. אז קודם כל צריכים להכניס לכאן 4 ביצים. תהירות עם הביצים, שלא יהיה לנו כאן חביתה. אז אתם יודעים מה, לפני שאני אכניס את הביצים, אני קצת אקרר את התערובת של השוקולד, איך אני אקרר אותה עם שאר החומרים. אז אני צריכה לשים כאן חצי כוס סוכר, שמה בתוך השוקולד, כבר התערובת מתקררת. יש לנו כאן כוס של שקדים טחונים. שמתי גם כוס שקדים. אז אנחנו צריכים להוסיף גם 2 כפות של קמח. אני בכוונה שמתי לכם כאן מתכון שלא צריך לשקול את הקמח ולא צריך והכל בכוסות מידה, הכל מאוד מאוד קל. זה מתכון קל. אז הנה עכשיו התערובת של השוקולד שלנו עם כל הדברים הטעימים התקררה, ואני יכולה להוסיף בלי שום בעיה את הביצים. מוסיפה את כל הביצים. אני יכולה לטרוף פה את הכל עם הטרפה. כשיש לנו מתכון עם שוקולד, מאוד מאוד כדאי להוסיף גם מלח. זה מחדד את הטעמים. אתם יודעים, אני אפילו שמה קצת יותר מקמצוץ שכתוב בכל המתכונים. תערובת חלקה, טעימה. אני רוצה להראות לכם מה אני עושה, איך אני שמה בתבנית נייר אפייה. אז לקחתי תבנית חד פעמית. היא לא בריאה, אתם יודעים. אז מה שאני עושה, אני לוקחת נייר אפייה, ואני עושה לו חתכים אלכסונים, כאלה. וזה כדי שזה יתיישב בדיוק בתוך התבנית. תסתכלו אליי. בצורה כזאת. ולפה, רגע, אני אשר. רואים? בעצם המשולש הזה עולה על המשולש הזה, ואז יש לי את הפינות האלה. ועכשיו אני יכולה לצקת את התערובת, וזה הולך לאפייה. אבל האפייה פה היא לא אפייה מלאה, היא אפייה של בערך 10-12 דקות, כי על התערובת הזאת הולכת להיות גם תערובת של גבינה. תערובת של גבינה טעימה, תכף אנחנו נעשה גם אותה. אז זה הולך לאפייה. קצרה כמו שאמרתי, ועוד רגע נתחיל לעשות את הגבינה. מה שאנחנו עושים עכשיו זה בעצם את החלק של הגבינה. אנחנו מערבבים כאן 2 סוגים של גבינות, גבינת שמנת וגבינה לבנה רגילה, 5-9% זה בסדר. אז בואו נשים בקערה. זה 2 סוגי הגבינות ביחד. אוקיי. שליש כוס של סוכר, שליש כוס סוכר וערבוב קטן. אני מאוד אוהבת להוסיף לעוגות גבינה גרידת לימון. אז מי שלא אוהב כמובן לא חייב, אבל זה ממש מוסיף ארומה, והאמת שכמה שיותר יותר טוב. אנחנו מגרדים רק את החלק הצהוב, לא להגיע לחלק הלבן, כי הלבן מר. מעולה. נערבב גם את זה. 2 ביצים. 1, 2. גם 2 הביצים
ייכנסו לנו לפה, וגם אותם נערבב. כף אחת של קמח. זהו, זאת כל התערובת. היא טעימה, היא כיפית, היא אוורירית, היא שוקולדית, שוקולד גבינה הכי טוב שיש. אוקיי, אז העוגה הייתה בערך 10 דקות, היא ממש רוטטת, היא עדיין לא מוכנה, זה בסדר גמור, לא לנסות להביא אותה, לא לייבש אותה, ולצקת בעדינות את הגבינה על כל שטח העוגה. קצת ליישר, אפשר להשאיר את זה גם ככה, אבל אני אוהבת שבכל ביס יש לי גם גבינה. אז אני דואגת שיהיה ממש לכולם, שאף אחד לא יהיה מקופח. זהו, מהמם. נתתי קצת פיחות כדי שקצת הבועות אוויר ייצאו. זה הולך לתנור, עוד איזה רבע שעה, ואחר כך נראה איך ממשיכים. זה הגנש שחיממתי אותו במיקרו, בזהירות, שמנת ושוקולד כמו שאמרנו, בזהירות, לא לשרוף אותו, ואת זה אני יוצקת על העוגת גבינה שהתקררה בינתיים. יש כאן כמות יפה של שוקולד, זה בכוונה, זה טעים. סוגה עשירה, אני מיישרת. כל החלקים האלה בצדדים, אני אחר כך אחתוך, אז זה יהיה יפה. זהו. זה הולך לקירור, ואז נראה איך אנחנו חותכים ויוצרים את הדפי שוקולד שדיברנו, המהממים, זה אלה שעושים את העוגה, וואו. אנחנו עכשיו בקישוט של העוגת שוקולד עם הגבינה האפויה. אמרתי לכם שזה יעשה שוס, נכון? אז אנחנו בשוס. לקחתי שוקולד והימסתי אותו עם 2 כפות שמן. אני הולכת לצקת אותו על נייר אפייה, שמתי מתחת קרש חיתוך כי אני צריכה לשנע את זה למקרר תכף. ופשוט יוצקת את זה. נהפוך את זה, נראה לי יהיה לי את זה. אוקיי, יוצקת, לא צריכה להשתדל, להיזהר ממשהו, ככה. לא דק מדי, כי אני הולכת אחר כך לשבור את זה. אני רוצה שזה לא יישבר לי. אוקיי, יש לי פה פיסטוקים, חופן, ואני מועכת אותם קצת, שוברת אותם. ואני הולכת לשים מעל, ככה. הרבה, זה טעים, זה יפה, זה צבעוני. מעולה. יש לי כאן נשיקות, אני רוצה קצת צבע לבן, אז אני פשוט מפוררת אותם ככה. זה עוד אחת. מעולה. וגם קצת אגוזי ברס, עוד קצת צבע, עוד קצת מרקם. מהמם. לא הקדשתי לפינות, אז נפנק אותם קצת בברס. מהמם, זה הולך למקרר 10 דקות ויש לנו את זה. אז ניקח את העוגה ופשוט קודם כל נסדר לה את השוליים כדי שהיא תהיה יפה. וגם, כי אני והצלמת רעבות וזה טעים. אני אראה לך. תראי מה תכף הולכת לקבל. זהו, עכשיו שזה מיושר, אני אחתוך את זה לפסים. אפשר כמובן ככה גם להגיש את זה ולתקוע תכף את הדפים שאמרנו, אבל אני רוצה לעשות מהם פסים יפים. אני אקח כאלה זעבונים, אני אחתוך את זה ל3. אז אני אקח 3 זעבונים, ועליהם אני אשים את העוגת גבינה שלי. זאת העוגת גבינה הראשונה. נניח אותה פה. לא מהמם? לי כבר בא לתת ביס. טוב, אז נשאר לנו רק לקשט, רק הקטע הכי כיפי בעוגות, הקטע שהכי אני מחכה לו שאני עושה עוגה. אז אתם זוכרים את זה שנכנס להקפאה?
10 דקות בערך, וזה מתקלף פלטה כזאת. פלטה מהממת. ככה היא נראית. שבא לי כבר לנגוס בה. אז מה אנחנו עושים? אנחנו חותכים את זה בצורה כזאת לא סימטרית. תסתכלו איך. נחתוך קודם לחצי. ואני אחתוך לכל מיני מין משולשים כאלה. ואני אשים את זה ככה. תקע את זה בתוך העוגה. זהו, סיימנו, מקווה שנהנתם, אני נהניתי, ניפגש בסרטונים הבאים.